הפליטים, מעלה בנו בצורה אסוציאטיבית את הפליטים הערבים במלחמת העצמאות, כשאנחנו מדברים על פליטים, נכון? אלא שבפועל במלחמת העצמאות היו גם כ-60 אלף פליטים יהודים שעזבו את בתיהם ועברו למקום מבטחים עד יעבור זעם, אם יעבור. הפליטים היהודים היו בכלל הארץ, אך כאן בדרך אל העיר סיפורם קצת שונה, לאור העובדה שהם נמצאים בקרבתה של עיר הנצח, ירושלים. אני מזמינה את אביעד דמביץ, מנהל בית ספר שדה שער הגיא, לספר את סיפורם של הפליטים היהודים בדרך אל העיר. מיד אחר כך, מיד אחר כך. תגיד עכשיו. הרצאה 10 דקות, רבע שעה, 20 דקות, חצי שעה, להפסקה. בקצור, 10 דקות רבע שעה, ברגע שיהודי תסמן לי, אז בסדר. טוב, אז כמו שיהודית אמרה, הסיפור הזה של פליטים, פליטים מבחינתנו זה בוודאי פליטים מערבים. יושב כאן אחד מחברינו, ירון עובדיה, שמספר רבות על הפליטים הערבים, ומבחינתנו כשמספרים פליטים, ירון תירגע, כשמספרים פליטים אז בדרך כלל אנחנו באמת מדברים על הפליטים הערבים, ואם לוקחים את הסמל, אפשר יהיה מי שיגיד זה דיר יסין, ומי שיגיד הקסטל, איפה המקום הראשון, וברור לכולנו שהפליטים הערבים זה הסיפור. ולפני שנה, שנה וחצי, הוציאה נורית כהן לוינובסקי, הוציאה את הספר פליטים יהודים במלחמת העצמאות. וכבר כשקוראים אותו, מקבלים כזה רגע איזה זץ קטן. למה מקבלים זץ קטן? כי היא מתחילה מיד מהנתונים, והנתונים הם נתונים לא נעימים. זאת אומרת, 60 אלף, כן, זה המספר, 60 אלף פליטים יהודים זה מספר לא קטן, זה מספר מאוד מאוד רציני, שכשאנחנו מדברים על היישוב היהודי, 600 אלף, אתם מבינים שהיחס, היחס הוא כבר יחס מאוד משמעותי, כמה זה? אחוז אחד זה 6,000, 10%. 10%, אחוז אחד נהרגו. אז יפה, אז תוסיפו אחוז אחד נהרגו לעוד 10% שהיו פליטים, ותוסיפו לזה את כל הסיפור הזה של הרוח, בן גוריון, בציטוטים אחרי ציטוטים, בא ומדבר על הרוח של הלוחמים, על הרוח של האזרחים, והאירוע הזה בקלות יכול להסתיים בצורה אחרת, ולשם נורית כהן לוינובסקי מכוונת. זה האמירה שלה שבסוף באמת מזל שהיה לנו כוח מספיק חזק כדי לא ליפול, כי היה לנו את כל האפשרויות ליפול בדיוק כמו שקורה, שקרה בצד הערבי. הרוח שלו נפלה. ואני רוצה להתחיל, דרך אגב, מה שאנחנו רואים כאן זה ילדי כפר עציון בירת איסבון. אבל בואו נראה שלא רק הם היו שם עם הפינוי מהבית, כן, זה עדות ממעלה החמישה, גברת ממעלה החמישה, עם הפינוי מהבית הועברו הנשים והילדים לקטמון. הגענו לשם חסרי כל. זה היה בשעות אחר הצהריים המאוחרות. הדבר הראשון היה לדאוג לתינוקות ולילדים הרכים, למצוא מזרונים וסדינים. חלק מהסדינים נקראו לחיתולים. בבית הראשון שנכנסתי, מצאתי את הארוחה עדיין על השולחן. הבית נעזב בחיפזון. יצאתי מהבית. לא הייתי מסוגלת לגעת בשום דבר. לא רחוק מהבית שלנו, השתכנו גם ילדים ונשים מקריית ענבים שהגיעו מאוחר יותר, גם ילדים ואימהות מנווה אילן. במילים אחרות, גוש, קריית ענבים, מעלה החמישה, נווה אילן, הסיפור של הדרך אל העיר, כן, בבלואן, הסיפור של הדרך אל העיר, למעשה ב-26 במאי, זה התאריך, 26 במאי 48, התפרק וכביכול אין המשכיות. אבל לא ככה דברים, רגע, אני אעשה איזה סדר בפנים ונמשיך לתוך הדבר. כן, כולנו מכירים כאן המפה מצד ימין, המפה של תוכנית החלוקה, מה שבוורוד, ערבי, מה שבצהוב יהודי, ובאמצע יש את ירושלים שמיועדת להיות שטח בינלאומי. זום אין, אנחנו הולכים כאן לאזור ירושלים עצמה. אפשר לראות מי ששם לב במוצא למעשה היא חלק מהגוש היהודי, כמו רמת רחל שהיא גם חלק, לא מהגוש היהודי, מהחלק מהגוש הבינלאומי, כנ"ל רמת רחל. יש לנו עוד המון המון יישובים, זאת אומרת עוד 13 יישובים שמקיפים את ירושלים מצפון, מדרום, ממזרח וממערב. אם זה מדרום זה גוש עציון, אם זה ממזרח זה בית הערבה, אם זה מצפון עטרות ונווה יעקב, ואם זה ממערב, כמו שהזכרנו, נווה אילן, מעלה חמישה, קריית ענבים ומוצא.
וקורה משהו, קורה משהו שישנה את ההחלטות בין מה שקורה בכל ישוב וישוב, וזה מאוד מעניין, כי בסופו של דבר מה שאני אנסה להראות זה מה קורה כאן בגוש שלנו, בגוש כאן קריית הנביא מעלה החמישה נווה אילן. אז בואו נראה רק באיזה זום כזה של חלוקה של ישובים יהודים, ישובים ערבים, אנחנו רואים כאן את הדרך לירושלים מכיוון תל אביב יפו, שעוברת דרך ראשון לציון, רחובות, ואחר כך כל פעם אנחנו נמצאים באזור מישורי, אפשר פעם ימינה, פעם שמאלה. לעומת זאת, ברגע שהגעתי, כאן לאזור הזה של שער הגיא, נכנסתי כאן לדרך שהיא כבר דרך של דרך בתוך הרים, ואין לי אפשרות לבוא ולבחור ימינה או שמאלה, ולכן זו חשיבותה. זאת אומרת, זה העורק, הצינור הנשימה של הדרך לירושלים. אני חושב שכולנו מכירים את הדברים. אני רוצה אבל עוד מפה שגם אותה כולנו מכירים, סליחה, תרשים שכולנו מכירים. נקודת ההתחלה, החלטת תוכנית החלוקה, יש פה מצב קשה, סיטואציה קשה מאוד, אסון שלושת השערות, חודש השערות, אסון השערות, והכרזת המדינה, ועוד איזו ירידה קשה ככה שפלישת מדינות ערב. ופה אני רגע שואל את עצמי, אני עוצר כאן רגע ואני שואל את עצמי, רגע, מתי מפנים ואת מי מפנים? זאת אומרת, התפיסה שלי, ואני אומר לכם מה היה לפני, עד לפני מספר חודשים, עד שקראתי את, את הספר של נורית, התפיסה שלי אמרה, וסיפרתי את זה, אני מדריך המון המון במרחב מעלה החמישה, קריית ענבים, לא פונו. למה לא פונו? למה נשים וילדים לא פונו? כן, כרגע הדגש הוא נשים וילדים. הם לא פונו כי אם יפנו אותם, אז תחשבו רגע על הבחור הזה עכשיו, משה, שנמצא בעמדה, הוא שומר, חוזר בלילה, הוא שומר על המשק שלו, כן? חוזר בערב, שעות הבוקר, לא משנה מתי הוא מסיים את השמירה, חוזר הביתה, אבל יש שתי אפשרויות. או שהוא פותח את הדלת והכל ריק, או שהוא פותח את הדלת ויש שם אישה וילדים, ואז אם למחרת כשהוא יעלה לשמירה, אז הוא ידע על מה הוא שומר. נכון? נשמע סך הכל יפה. וככה סיפרתי את זה. זאת אומרת, הוא יודע על מה הוא שומר, הוא יש שומר הרבה יותר טוב, הוא יודע על מה הוא מגן, וככה הוא יוכל להגן על ביתו בצורה יותר טובה. נשמע טוב, נשמע יפה, וככה סיפרתי את זה לכולם, והרגשתי מאוד נוח שאני מחזק את הרוח. והנה כבר יש פה בחור ג'יק שעושה לי, לא, מה פתאום, מה אתה ממציא שטויות? אז נכון, אז אכן המצאתי כנראה שטויות. זאת אומרת, אני לא המצאתי שטויות. היה כאן את העניין של במקום בו יעבור התלם האחרון, שם יעבור הגבול. זאת אומרת, מי שקובע את הגבולות זאת ההתיישבות, וזה היה נכון מאוד אחרי תרפ תרפה, זאת אומרת, בעקבות טרומפלדור, המשפט הזה של טרומפלדור, וזה היה נכון במרד הערבי. ואף אחד לא השכיל, להבין שמה שקורה במלחמת העצמאות, זה לא מאורעות תרפ תרפה, זה לא תרפת, וזה לא המרד הערבי. יש פה סיפור אחר, הראשון שהשכיל להבין את זה, זה בן גוריון. בן גוריון חזר ואמר, חברים, אנחנו בסיפור אחר, ויש בפרוטוקולים המון המון רואים את הדברים הזה האלו, מי שרוצה בספר בהילחם ישראל רואים את הדברים, הוא חוזר על זה שוב ושוב. מי היה המקום הראשון, מהמקומות הראשונים שהשכילו להבין את הדברים האלו? אז כאן אני זורק אותם למפה, אל תלחצו, אתם לא הולכים לראות את הכל, אבל מהמקומות הראשונים, גוש עציון, שימו לב, כבר בינואר, כבר בינואר 48, בעקבות שיירת העשרה ותחושת סכנה לילדים, הם מחליטים לפנות. זאת אומרת, כשאנחנו הולכים, אנחנו מגיעים ממש כאן. כאן כבר, עוד לפני נפילת שיירת הלמד-היי, כבר מחליטים לפנות, וזאת החלטה קשה. החלטה קשה. למה אני אומר זאת החלטה קשה? אני אתן לכם רגע דוגמה מבית הערבה. בבית הערבה הייתה שאלה, האם לפנות או לא לפנות, כמו בהרבה קיבוצים. אנחנו נמצאים לבד, מבודדים, ויש אספה, כן, קיבוץ, יש אספה. ובאותה אספה יש הצבעה, האם לפנות או לא לפנות. נותנים לכאן ולכאן, ומה כולם מצביעים? לא לפנות, מה פתאום? אנחנו נפנה, אין סיכוי שנפנה. טוב, מגיע לאחד, יש עוד הצבעה. ומה ההצבעה השנייה באה ואומרת? חברים, עכשיו זה לא החלטה שלנו. הפיקוד החליט שאתם צריכים לפנות. האם מפנים או לא מפנים? מפנים. זאת אומרת, יש כאן משהו בתחושה, אנחנו באנו להגן, באנו לשמור. איך יכול להיות שאנחנו ככה נוותר? מעצמנו, אם שואלים אותנו אם אנחנו מפנים או לא מפנים, חד משמעית לא.
אם ניתן פיקוד מלמעלה, אם ניתנת פקודה מלמעלה, אז אני מפנה. זאת אומרת, אפילו ברמה המצפונית, בתחושה של השייכות שלי למקום, אני לא יכול מעצמי לעזור, אבל אם יאמר מלמעלה, אני אפנה. וקיבוץ וגוש עציון מקבל החלטה באמת מהראשונים, יש שישה קיבוצים בצפון שמקבלים גם ישראל גלילי, ראש המטה הארצי, בא ונותן להם איזה שמוס כזה במכתב, אומר להם, חברים, תפנו. כדאי שתפנו, ואתם תודו לי שאתם מפנים, וזאת הוראה מאיתנו, ומפנים. אבל גוש עציון, אני רגע הולך כאן, אנחנו נמצאים כאן במרחב ירושלים, גוש עציון, המקום הראשון שמפנה, שימו לב, ממש עוד בתחילת המלחמה. מתי המקומות האחרים יפנו? כאן במהלך, במהלך התקופה, יהיה כאן את הרטוב שגם יפנו. שיא הפינוי בוודאי יגיע בהכרזת, עם הכרזת המדינה, עם בעצם מה שהטבח בגוש עציון. אבל בואו רגע, אני כן רוצה לקחת אותנו שוב לטבלה. מה שעשיתי כאן בטבלה, דרך אגב, נמצא גם אצלכם בספרים, כל מי שרכש, עשיתי פה סדר כרונולוגי של זמן פינוי הילדים. אפשר לראות שגוש עציון מפנה ראשון, אתרות אחר כך ונווה יעקב, שניים ב-30 בפברואר, כל אחד והסיבה שלו. רמת רחל ב-15 במאי, מפונה, רטוב ב-15 במאי, למרות שכבר היה, התחיל פינוי עוד ראשוני לפני. בית הערבה ב-19 במאי, אחרי בעצם הטבח בגוש עציון. ושימו לב, כל המקומות האלו, תאריך פינוי כללי. זאת אומרת, כשאנחנו מדברים על גוש עציון, אנחנו יודעים שגוש עציון במשך 19 שנים לא היו בו. אז זה היה ב-13 במאי, 14 במאי אתרות. זאת אומרת, את מי מפנים? גם את הלוחמים, נוטשים את המקום, נטישה מוחלטת שלא יחזרו אליה. רמת רחל... חלק נפלו בשבי, חלק נפלו בשבי, כל סיפור, כל מקום וסיפורו, בוודאי. ברמת רחל סיפור קצת שונה, ב-22 במאי הם עוזבים והם כן יחזרו לשם לאחר מכן. זאת אומרת, במשך 19 שנים הם נמצאים שם. בית הערבה מפונה ועד היום לא בדיוק בית הערבה של אותו מקום. לא, לא, אנחנו רק במרחב שלנו. אם את רוצה, נורית לוינובסקי עושה שם עבודה נפלאה על כל הארץ. אני רוצה להתמקד כאן. ושימו לב מה קורה כאן. מה קורה כאן כשאני הולך לגוש הזה של הדרך אל העיר, הדרך אל העיר, שימו לב, גוש מוצא לא מפונה. זאת אומרת, בינואר 48, זאת אומרת, כבר כמעט באותו זמן, של גוש עציון, מפנים את הילדים. האם הוא יפונה אי פעם? לא, באופן מוחלט, לא. האם מעלה החמישה יפונה? האם קריית הנביאים תפונה? האם נווה אילן? ראינו, ב-26 במאי יפונו. מי יפונו? האזרחים, נשים וילדים, אזרחים שלו, אבל לוחמים לא יפונו. ופה בעצם אני חושב שיש אמירה מאוד מאוד ברורה בעיניי, שהדרך לירושלים, מהרבה כיוונים אפשר לתקוף את הדרך לירושלים, אבל הדרך לירושלים, מעבר ללחימה, השיירות פרצו בדרך אל העיר, מעבר לעובדה של המון המון קרבות שנערכים בדרך אל העיר, יש הבנה שאת המקום הזה אי אפשר לפנות בשום מחיר, עד כדי כך שאנחנו גם מסתכלים, כמו שאמרתי, אנחנו מסתכלים על הילדים ואנשים שמפונים אחרונים, שימו רגע את מוצא בצד, מעלה החמישה קריית ענבים ונווה אילן זה גוש, מוצא הוא לא גוש, גוש מוצא, להגיד גוש מוצא זה מורכב, יואב רגב אומר שזה גוש, אבל בעיניי זה קצת מורכב להגיד שזה גוש, זה גוש, מעלה החמישה קריית ענבים נווה אילן זה גוש, ולא עוזבים את זה מתוך הבנה מאוד מאוד ברורה שזאת הדרך, זאת הדרך לירושלים, וזאת החוליה המקשרת בין השפלה לבין ירושלים. וזה מה שמאפשר לנו בעצם במשך 19 שנים, כן, את אותו הקו הירוק הזה שפרוסדור ירושלים, המושג הזה של פרוסדור ירושלים, דרך אגב זה נושא בא לסדנה, הסדנה 2 שלנו, מחזור ב', אמיתי, זה הנושא הבא. הפרוסדור הזה יש לו סיפור עצום שהוא מתחיל בעיניי, מתחיל מאותם דברים שאמרנו. אני רוצה לסיים עם אנשי מעלה החמישה, כן, אתם יכולים לראות כאן בתמונה בצד שמאל, לראות את הילדים חוזרים, ב-49, פברואר 49 הם חוזרים. תראו מה חבר מעלה החמישה אומר בספטמבר 49. המשפחה בירושלים, המשק חרב, סליחה, אחרי ספטמבר 49 הם חוזרים, כמה חודשים אחרי, המשפחה בירושלים, המשק חרב. האם החיים במעלה החמישה יחזרו למסלולם הקודם? עודנו זוכרים את האלם שבא עלינו כשהתפוצץ הפגז הראשון. זה השאיר משהו בתוכנו. אנחנו מוכנים להזדקף, להאמין שוב בהמשך החיים. הילדים לא יסלחו לנו לעולם אם נעזוב את הבית. אין זה משלט, אין זה קו. כשם שהקרקע שלנו אינה ככל קרקע אחרת שבעולם. זוהי האדמה היחידה שאיננה הופכת אותנו לפליטים. אז לחימה כדי שבאמת המקום הזה
לא יהיה, כדי שאנחנו, כן, שיושבים כאן, לא נהיה לפליטים, כמו, סליחה, הצד השני, אתם יודעים, לנו זה יום העצמאות, לצד השני זה נקבה. באותה מידה, ל-60,000 היהודים האלו שהיו במשך המון זמן פליטים, פליטים בארצם, זה היה סוג של איזה נקבה, אבל היה להם גב מספיק חזק שנקראת מדינת ישראל, כדי שהם יחזרו למסלולם. תודה רבה.